So, Ezrat Hashem. So basically, we're doing Chazara on Siman Pei Chet and Pei Tet. We're up to Siman Tzadik, but we're doing Shor Chazara. So basically, you learned already the Sugiyot, you learned already Shulchan Aruch, Taz, Shach, all these things. So Bemet, it's Chazara Bekitzur. It's really Sikum HaDevarim, just to resume everything. So we had the Mishnah in Kuf Gimel Amud Bet. Kol HaBasar Asur Levashel B'Chalav Chutz MiBasar Dagim V'Chagavim ואסור לעלות עם הגבינה לשולחן, חוץ מבשר, דגים וחגבים. כן. אז כל הבשר, אסור לבשל בחלב. From the fact that the Mishnah says כל הבשר, right? אסור לבשל בחלב. מה זה כל הבשר? Is it red meat or גם עוף? כל הבשר אסור לב. So באמת, over here you found, if there is a שיטת התוספות, in Kuf Dalet Amud Bet, Of Ugvina, and Sovrim Shebasar Of, Basar Of, Vegvina is the Oraita. So they learn Kola Basar Asur Levashel Bagvina, Ken? The Gemara brings a machloket, the Gemara brings the question about this. Is it including Of? So the Gemara says, no, Kola Basar, some is the Oraita, some is the Rabbanan, but it's Asur anyways, right? But Shitat HaTosfot, that Basar Of, Begvina is the oraita, and so is Pasek the Bach in the Mar'i. They hold basar of begvina is the oraita. Okay. Ma nafkamina because nafkamina. The question that we saw, we're going to see now. La'alot, to bring on the table basar of begvina. Okay. Could you bring ayim mutar lasim al shulchan echad basar of begvina? Of po begvina po mutar or lo mutar? Okay. Uzma shochni. Okay. הגמרא אומרת, בשולחן שסודר עליו, אין בעיה. אם רק שמים את השולחן, אם לוקחים, הולכים לשופינג, and they take just bags, there's no problem. The question is, bringing on the table, בשר או בגבינה. So let's start and see what the שולחן האורך is saying. So the סוגיות is קוף ג' עמוד ב' עד קוף ד' עמוד ב', okay? הלכה למעשה, שולחן האורך תינן יס, אפילו בשר, חיה ועוף, אסור לעלותו על השולחן שאוכל עליו גבינה, שלא יבוא לאוכלם יחד. אבל בשולחן שסודר עליו תבשיל, מותר ליתן זה בצד זה. The Gemara is bringing רב יוסף. רב יוסף says, גזרה לגזרה לא גזרינה. גזרה לגזרה לא גזרינה, כן? And he brings the ראיה, the Gemara takes the ראיה, רב ששת. תסתכלו בסוגיה, look up the סוגיה, we're not here to rediscuss the whole thing, just alakha lemaase now, what are we doing exactly? Maran is posek, asur lalot basar gvina. You know that's supposed to bring on the same table that you eat, basar v'gvina. So you're taking a cream cheese sandwich, and over here, right over here, there's chicken, afilo off, lo yasim ha'shukhan. Im ata soder et ha'ma'achalim, if you're just putting the food, right? For example, mis'ada. Mitzad echad chala, mitzad echad basar, אז הוא שם פה את הגבינה, את הפיצה פה, הוא שם את העוף פה. אוקיי. סודר, לא יבוא לאכול. It's not coming to eat. But if you're sitting at the table, כן, שלא יבוא לאוכלם יחד. שלא יבוא לאוכלם יחד. בר מותר לשים ביחד. בר. כן, בר, מלצר, כל הדברים האלה, כן. So this is my... I want to point out to you, when we learned, we pay attention לשון מרן. He says, אסור לאותו על שולחן יחד, שלא יבוא לאוכלם. שלא יבוא. מה זה יבוא? לשון יחיד. שלא יבוא לאוכלם. זה לשון יחיד. הלכה ב' in סימן פי חט, יש שתי סעיפים. יש שתי סעיפים. The first סעיף, מרן is bringing בשון יחיד. The second סעיף, הוא כותב, עד האסור לאותו השולחן, דווקא בשני בני אדם המכירים זה את זה, אפילו מקפידים זה על זה, אבל החסנאים שמכירים זה את זה מותר, ואפילו מכירים עשו שום הכר ביניהם. כל הסעיף בלשון רבים. האם יש נפקמינה? Is there נפקמינה why בסעיף א' הוא כותב את זה בלשון יחיד? He brings it לשון יחיד, and סעיף ב' he brings it לשון רבים? או סתם, סתם, כל הבשר, כן, הוא כותב לא, שלא יבוא לאוכלו, לא, שלא יבוא לאוכלם. למה לא כתב שלא יבוא הוא? האנשים, שלא יבואו אנשים, כמו שכתבת, מכירים זה את זה. So we came out with the following thing. יצא לנו דבר כזה. We came out over here in סעיף ב'
כתוב, בני אדם מכירים זה את זה, ראובן מכיר את שמעון, חברים, אסור לעלות על השולחן, ראובן לא יכול לאכול גבינה, אין שמעון בשר, כן? אי אפשר באותו, אפילו עוף, לא יעלה, כן? אבל אכסנאים שאין מכירים זה את זה, מותר. בית מלון. כן, אכסנאים, כן. אתה בחוץ, איזה כזה רסטורנט כזה, כן, מסעדה. לא, כן, לפעמים יש בשופינג סנטר, בשופינג סנטר, יש שולחנות, שולחנות, אחד קונה פה, אחד קונה פה, ויושבים בשולחן אחד. לא מכירים. כן, כן. אם עשו שעבר, ואפילו המכיר, אבל במכירים זה את זה, אם עשו שום עיקר ביניהם, כגון שכל אחד אוכל מהפה שלו, או אפילו אוכלים מפה אחת, נותנים בניהם פת להיקרה, מותר. המכירים זה את זה, ועשו היקר ביניהם, כן? מותר. So, ראינו בפוסקים, רבי קיבה אגר מביא, היקר, תמיד עוזר, כן? יחיד, שיושב על שולחן, ויש לו אוכל חלב, ויש לו פה עוף. עכשיו הוא שם פת להיקר, כמו שכתוב פה. אם מניח פת להיקר, יכול להניח קנקן, you can put a pitcher, יכול להניח קופסת קלינקס. האם יחיד עוזר היקר גם ביחיד? סודי פוסקים כותבים, כן? שלא. למה? עצם העובדה שמרן הביא את סעיף א' בלשון יחיד, וסעיף ב' בלשון רבים, וברבים כתב יש היקר, אז צריך שתי דברים. כן? צריך היכר ודעות. מה זה דעות? שני בני אדם, דעות. דעת ודעת. אז היכר מועיל רק בדעות והיכר, אבל לא מועיל ביחיד. אז אם יחיד, if a יחיד wants to put, לאכול גבינה, וישים קופסת קלינקס, או מנורה, או קנקן, ופה יש אוף, אסור. ולכן הלשון, באלף בלשון יחיד, ובבית בלשון רבים. כן? אז ככה כותב הפרי חדש, בבאר את המביא, ובשיעורי ברכה, וככה בכף החיים. אדם אחד, היכר לא מועיל. צריך היכר ודעות. היכר ודעות. כן? Another thing, מדברים עכשיו על היכר, so the task כותב, שיהיה הדבר גבוה קצת. שיהיה העיקר הזה גבוה קצת. מה הכוונה? לא חתיכת נייר. לא חתיכת נייר. שיהיה קצת גבוה. שיהיה קצת יותר גבוה. Something higher. כן? כן, משהו שאפשר לראות. משהו שאפשר לראות. כן? שיהיה גבוה קצת. לא צריך שיהיה חומה. לא צריך שיהיה מחיצה. לא שאתה לא תראה אותו, לא שתראה את האוכל. לא. גבוה קצת שרק יזכיר לך. כן? שיהיה הרקסירקה. מעניין, it's very interesting, הפוסקים הם מקשרים, הפוסקים פה מקשרים בין הלכות בשר בחלב להלכות נידה. כתוב בהלכות נידה אותו דבר. היא אוכלת על מפה שלה והוא אוכל על מפה שלו. כן? רשום בשולחן אחד, הוא ואשתו. לא יאכל עזב עם עזבה. למה? משום הרגל עבירה. כן? אז איך אתה יכול עם אשתך כשהיא נידה? איך אתה יכול לאכול עם אשתך כשהיא נידה? כן? אז כתוב שיעשה היכר. כן? אז גם שם המובא שההיכר הוא שגבוה קצת. לא שישים מחיצה בינו לבינה. He doesn't have to put a מחיצה. But it has to be something שיהיה גבוה קצת. ועוד דבר, another thing, דבר שלא משתמשים בו בסעודה. אם אתה שם כיכר לחם, כמו שכתוב מרן, ונותנים ביניהם פת להיכרה, אתה לא יכול לאכול מהפת הזה. אם אתה שם לחם פרוס, you're putting sliced bread, כן? And you're going to eat from this sliced bread, זה לא היכר. היכר זה דבר שהוא שם מזכיר לך ואתה לא משתמש בו. אז הפוסקים קישרו בין הלכות נידה, they made a connection between הלכות נידה and between הלכות בשר בחלב. פוסקים אחרים אמרו שזה לא אותו דבר. בהלכות נידה יש יותר קולות, למה? כי הרמב״ם לא סובר ש... את האיסור הזה. הרמב״ם לא סובר שאיסור של לאכול שלא יאכל עזב ומזבה. זה בזמנם שהיה זב וזבה, היום אין זב וזבה, אז הרמב״ם לא סובר את זה. ומאחר שהרמב״ם doesn't hold of this, right? So they say, בהלכות נידה, זה זמור קולות.
One of the kulot, the Badei HaShulchan brings down, אחד מהקולות, אין לך קלינקס, ואין לך לחם מיותר, אין לך שם, מה אתה עושה? צלחת תחת צלחת. הצלחת שלך, תשים עוד צלחת. תאכל לצלחת. והיא תשים צלחת ועוד צלחת. She's going to put צלחת ועוד צלחת, וזה יקר. אבל כותבים הפוסקים, בבשר בחלב זה לא יעזור. זה כולה במנחות נידה. אבל אומר הבדי השולחן, בבשר בחלב לא, לא יעזור סחב, צריך ממש משהו על השולחן. משהו לשולחן. גם הרמה אומר, שאני חושב שראיתי שהרמה אומר שגם אם יש מנורה לשולחן שרגילה להיות על השולחן, זה גם לא יקר. נכון. צריך, זהו, דבר שלא רגיל להיות לשולחן, וגבוה קצת, ושלא משתמשים בו. כן. ושלא משתמשים בו. אבל משמע גם שלא משנה איפה אתה שם את היקר. לא חייב לשים את היקר ליד הבשר. אם אתה אוכל חייב לשים את היקר ליד הבשר. שים אותו אפילו בצד שלך. לא, בצד שלך אתה יכול... לא כתוב איפה לשים את היקר. כן, אבל יכול להיות שאתה תבוא לעבור ולנגוע. כן, אבל לא כתוב. אבל עדיף שיהיה במרית, בטווח של מרית העין. אבל דבר שיהיה משונה. כן. דבר שלך משונה משונה, אבל לא כתוב איפה. לא צריך לשים אותו באמצע ביני לבין זה שיהיה כמו מחיצה, או אפילו גם אם הוא נמוך. זה דבר שצריך להזכיר לך. אז בדרך כלל, שם את זה ליד. שתיים, שתיים, ודאי שיהיה ביניהם. אני דובר למה שיהיה ביניהם? מי אמר? מי אמר? לא, אני אומר, אני אפשר להמשיך שבע. למה צריך ביניהם? שים אותו בצד. שים אותו בצד, המנורה בצד, מזכירה להם. כן, אבל פה מדובר באחד, לא מדובר בשניים. בנקו, זה לא מחיצה, הדבר הזה זה לא מחיצה. זה לא מחיצה, זה... אבל בשניים זה משהו. זה רק להזכיר, זה רק להזכיר. I think it's shayach, even if you are משתמש with something. I think the shayach, because it's a menorah that's even at night time, but you put it in the middle always. It doesn't help. You change, but you put it in between at some different place, it's good. You're moving the makom. Yeah, that cannot be this. So even if I'm using it because it's night time, but still, like, it's a good habit. Yeah, because this is the iker. This is the iker on the thing. Because it's not like bread that you're eating. Okay? Okay. Another thing the poskim mevim, they say, yachid shirotze la'amid shomer shiyashgiach alav, amarnu shelo ozer. Okay? Lo iker. Shomer. Mamash shomer. אומר לראובן, אומר לשמעון, תשמור עליי. יש פה בשר, there is meat over here. Watch over me, I shouldn't need the meat. מה אם יושב ליד הבשר? כן, רבי קיבר אומר, זה לא עוזר. מה אם שומר הזה יושב ליד הבשר? לא יעזור. לא יעזור, למה? כי בשומר, הוא לא, מה, אתה חושב שהוא שומר עליך? הוא יושב שומר עליך? הוא עושה משהו, he's doing something. הוא ישיח דעתו, ואתה תיקח את זה בלי, ואתה תיקח את זה. אז אומר ביחיד, לא עוזר שומר. אפילו שומר, לא רק היכר לא עוזר. ראינו שה... גם בשתיים לא יעזור שומר. שומר, אה? גם בשתיים לא יעזור. או, אז מה הדין ברבים? מה הדין ברבים? לא, בשומר של רבים. לא ברבים שאוכלים. בשומר רבים גם לא יעזור. אבל ברבים זה הרבים, אחד מזכיר זה לזה. למה? כי אתה בא לאכול משלי. אז לא יותר ככה לאכול משלי. אוקיי, אז so we're going to see, אנחנו נראה, איך קוראים לזה, ברבים, יש מחלוקת בזה. הרב עובדיה, בהלכות יוסף מביא מחלוקת, ברבים, בשר בחלב. כי רואים בהלכות שבת, בהלכות שבת כתוב, לא יקרא לא רנר, שמה יתה. כן? אבל אם שם שומר, אני לא זוכר מי זה היה הרב הזה, היה איזה רב, אני חושב, או הראשית חוכמה, או אחד מה... הוא היה שם את אשתו שומרת עליו בשבת, שלא יתה את הנר, כי היה קורה בשבת, אז לא היה חשמל, לא היה בזמנו חשמל, לפני 300 שנים. מה זה בדיוק לא יתה את הנר? לא יקריב אותו אליו? לא, לא יתה, אתה מתה את הנר, אז השמן הולך לפתילה, ואז נהיה אור, זה מבהיר, כן? אז היה איזה רב, ובהקדמה של הספר שלו, הוא כתב שכל הספר הזה בזכותה, שהייתה שומרת עליו בשבתות, שהוא היה יכול לקרוא, להמשיך לקרוא, כן? אז, טוב, זה שונה, בשבת זה שונה. הרב עובדיה אומר שבבשר וחלב, כן, רבים אוכלים ביחד, אם רבים אוכלים חלק בשר, חלק חלב, זה גם צריך היכר. זה לא תמיד שיעזור ברבים, כן? כי כל אחד שאתה אוכל, בן אדם כשהוא אוכל, הוא לא שם לב מה שהולך מסביבו. עכשיו אתה רעב, אבל בהלכות שבת, אתה שם לב, כתוב, יושבים במדורה, כן? אסור לשבת מול המדורה, שמה חטא בגחלים. אבל אם יושבים רבים, אחד מזכיר זה לזה. כן, אחד מזכיר. אז יש הבדלים בין בבשר וחלב, רואים שיש יותר חומרות מאשר בהלכות נידה, ומבהלכות שבת אפילו, לפעמים, כן? עכשיו, עוד שאלה שהיו הפוסקים. מי שאכל בשר,
ראובן אכל בשר, שמעון יושב עכשיו לאכול גבינה. Sitting to eat meat, cheese, right? And ראובן wants to keep him company. הוא רוצה יושב לידו, כן? הוא אוכל פירות. הוא אוכל בשר, הוא לא אוכל, כן? האם מותר למי שאכל בשר לשבת עם מי שאכל גבינה? אומר הפתחי תשובה והבר היטב, כן, סעיף קטן ב', שמחמירים בזה, אבל הרב, הפרי מגדים, and רב חידה הקלו בזה, וכך הלכה. מי שאכל בשר, ויושב לאחד אחד שאוכל פיצה, אוכל זה, הוא יושב אוכל פירות, מדבר, he's just talking to him, כן? So the פרי מגדים, and רב חידה, מקלים בזה. יש מחלוקת בזה, אבל הלכה היא לכולם. מותר. כן, פתאום הוא יגיד, או, הבורקס הזה טוב, הפוטין הזה טוב, יבוא לאכול. לא חוששים, לא חוששים. הוא לא חושש. Another thing, יושבים רחוקים זה מזה. אין לך היכר, אין לך מה לשים היכר, אין לך שום דבר. אז תשב רחוק, אחד יושב בצד הזה. מה זה רחוק? אז כתוב בהלכות נידה, עוד פעם, נחזור להלכות נידה. כתוב כשיושן עם אשתו, בנפרד, כן? צריך להרחיק את המיטות. מה הרווח שבמיטות? כהושטת יד. כשאם הוא יושם בלילה והוא מסתובב, אז שהיד שלו לא תיגע במיטה, ביד של, במיטה של אשתו. אז המרחק, the distance between him and the bed of his wife should be the distance of his hand. בדרך כלל זה night table. זה השולחן הקטן ששם עליו את המנורה. בדרך כלל. Yeah? You have to have a night table in between, or yeah, it's better. It's better to have. They have a care. They put a night table. Okay, but the distance is the erchak yad. If one has no yad, bli einara, זה simcha tuter. If a night table is kaze katan, kaze tzar. We have to do it. From the center of the table, from the center. From the center. If you're in the center, if you're in the center, it's all yad. Okay. But we don't know what we're doing. We don't know what we're doing. Okay, but the night table, the זה לא צריך להיות מדויק בסנטימטר. בקיצור, זה ההלכות למעשה שיוצאים מכל הסימן הזה. שבהיכר צריך דעות, היכר ודעות, דבר אחד. And אדם אחד לא מועיל, one person does not, היכר is not מועיל, right? They cannot have היכר with one person. If he's eating cheese and meat, he cannot put in between. He has to take it off completely from the table. Right? They cannot eat on the same table meat and cheese and meat, כן? And a shomer won't help a yachid, won't help a yachid, כן? Like we said, rabim also, basar b'chalav, if shalashot b'yachad, cannot sit together. If people eat basar b'chalav, there are five people, אלה שאוכלים basar b'chalav, כל אחד יישב לבד. יש הלכה מהיר כגבי הלכות זימון. הלכות זימון. אם אכלו בשר, שתיים אכלו בשר, two people ate meat, and one אכל חלב. מי עושה זימון? They said the one that ate חלב, הוא עושה זימון. Why? Because they cannot eat from his sandwich, but he can eat from their sandwich. Means, קנח את הפה, we're going to see now, כן? אז הוא אומר הכף החיים, זה שאכל חלב, הוא יעשה זימון. Because he can eat with them, and they cannot eat with him. אז הוא מצרף אותם. לא הם מצרפים אותו, הוא מצרף אותם, כי הוא יכול לאכול משניהם. הם לא יכולים לאכול משניהם. אבל למה הם לא יכולים לצרף אותו? אפילו אם הוא לא אוכל גבינה, he could have ate some crackers and join the zimun. Yeah, but למעשה הוא אוכל גבינה. הוא אוכל גבינה, אז מי עשה זימון, הם או הוא? It doesn't matter, I would say it doesn't matter. אז הכף החיים אומר, it matters. He has to? כן. If he did it, it's not a zimun? לכתחילה. שתיים ממתינים, אחד ממתין לשתיים, ולא שתיים ממתינים לאחד. זה סיכום פחת. עכשיו נלך to the bigger סימן. הסימן היותר גדול זה פייטט. Okay? Which is a lot of הלכות למעשה. So let's try to put it into sections, right? And see the הלכות למעשה that are coming out of it. Okay? So in פייטט, right? It's בעצם הרחקות בשר וגבינה, גבינה ובשר. Okay? So it starts off, אכל בשר, אפילו שחייב ועוף, לא יאכל גבינה אחריו. עד שישעה 6 שעות. ואפילו אם שעה הקישור הזה, אם יש בשר בין השיניים, צריך להסירו. אבל לא יש לתינוק, צריך להנטיל. So let's go in בוא נלמד את הסימן הזה. בגמרא, לפני 2,000 שנה, 2,000 years ago, there was no watch. So you cannot take it, אי אפשר לדבר על 6 שעות. לפני 2,000 שנה היה שעון? לא. אז מה אתה מדבר על 6 שעות? איך הגעת על 6 שעות? אין שעון. אין שעון. היה שעה. שעה. היו מתפללים. כן, מתפללים.
כי איך כתוב בגמרא? ממתי קריאת שמע? מי שיכיר את חברו בריחוק 400. לא כתוב בעלות השחר בשעה 5:30 בבוקר. מי שיכיר את חברו, או שיכיר בין כלב לזאב. מתי נכנס שבת? כשבאה החמה בראש האילנות. לא כתוב שעות. אין שעות, זה היה הכל מהטבע. תפילת השחר עד 4 שעות. 4 שעות, אז אתה, מתי שמתחיל השחר? 4 שעות, אתה רואה כבר שהשמש כבר נוטה. אין שעון, לא היה שעון. זה מה, זה הלכה, זה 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 מציאות. They used to have a solar with a מקל על הרצפה, אבל לא היה שעון, לא היה שעון. אי אפשר לדבר על שעות. אז מאיפה זה בא ששעות? כן? וגם בזמן הרמב״ם, right? So באמת כתוב בגמרא, מה כתוב בגמרא? אכל זה אכל גבינה, אכל בשר, לא יאכל גבינה עד לסעודה אחרת. זה מה שכתוב, סעודה אחרת. בא הרמב״ם, comes the Rambam, explain, right? Tosfot Gam explain like this. In the olden days, it's not like today. Today you have coffee before תפילת שחרית, coffee אחרי תפילת שחרית, breakfast, אחר כך יש לך snack, אתה מגיע לצהריים, אתה לוקח snack ולאנץ', ואחר כך אחרי לאנץ', לפני ערבית, עוד משהו, משהו קטן, ואחר כך יש לך supper, כל יום אתה אוכל. כן, אתה... כל יום אוכלים. אבל בזמן חכמים לא היה דבר כזה. בזמן חיים יש שתי ארוחות. בוקר וערב. ואפילו בבוקר, הגמרא אומרת מסכת שבת, שארוחה שתמיד חכם, זה לפני חצות. אחרי חצות, כזורק אבן למרקוליס. זה לא עוזר, ארוחת בכל לא עוזר. אז מתי אוכלים ארוחת בוקר? When did they eat breakfast? Just before חצות. So what? 11:30? When did they eat supper? Around 6 o'clock, לפני שתשכח חמה, כי אין אור. אין אור. אז הגמרא אומרת שאני אוכל בערב שבת מבעוד יום, למה שאם אין לו נר, אין לו נר, אז אם תשכח חמה, הוא לא יוכל לראות איפה מה הוא אוכל. כן? So basically, the lapse of time between breakfast and supper was 6 hours. לכן, אם מי שהרב עובדיה, he was מדייק in the לשון, הרמב״ם לא כתוב 6 שעות, והוא כ6 שעות. לא כתוב ברמב״ם 6 שעות, והוא כ6 שעות. מרן, when he brought it to שולחן ערוך, הוא כתב בפירוש, עד שישאה 6 שעות. אומר רב עובדיה, מה נפקא מינה בין לשון הרמב״ם ללשון מרן? הוא אומר, בשעת הדחק, רב עובדיה שאלו אותו about soldiers, when they go to training, they have to go to, הם צריכים לאימונים או לשמירה. אומר הרב עובדיה, אחרי 5.5 שעות יכולים לאכול חלב. גבינה. למה 5.5 שעות? אומר, when you pass 5 hours and 30 minutes, you go 5 hours and 31 minutes, you're ready in the 6th zone. 6 hour zone. אתה כבר בשעה השישית. והרמב״ם לא כתב 6 שעות, כתב כ6 שעות. אומר הרב עובדיה, במקום הצורך, when it's needed, you can be מקל. After 5 hours and 30 minutes, you can eat already גבינה. זה אמיתי. כן? אז מרן כתב 6 שעות. הרמב״ם כתב שהוא כ6 שעות, כי באמת, זה תלוי בארוחות. אז היה כמו 6 שעות. לא היו מדייקים שדווקא 6 שעות עוברים. ככה היה. מרן רצה שיהיה 6 שעות. Also in yeshiva? Like, let's say, Seder finish 1, 7 o'clock, and the guy finish... אם יש צורך, אם לא אין צורך, עדיף לא, אבל אם יש... כי מרן כתב 6 שעות. אבל אם יש צורך, ויש זה, כן, משהו כזה, אם יש צורך, כל מקום צורך, והכל לפי תלות עיני המורה. Now, בוא נראה משהו כזה. יש עוד מקור לזמן ההפרש, יש עוד מקור. המקור הוא בזוהר. Right? In the Zohar, it says that זה מאוד לא, זה מסוכן אפילו, לאכול בשר, לערב בשר בחיימן, זה שמערב בשר בחלב בסעודה חדה, בשעתה חדה, הוא כותב בזוהר שם שהוא creates a goat, a demon, שד בצורת עז, שמסתובב סביבו 40 יום. 40 days הוא רץ. אם מישהו אוכל בשר בחלב, הוא יוצר עז, שד בצורת עז, שמסתובב סביבו 40 יום. כן? הוא כותב שנבוכדנצר, כל מאכליו היו בשר בחלב. בוקר, צהריים וערב, נבוכדנצר יש להיות בשר בחלב. ודניאל, חנניה, מישאל ועזריה, כן. ודניאל, חנניה, מישאל ועזריה, הם נזהרו בזה, they were watching for that,
ולכן אכלו רק זרעונים. מה זה זרעונים? אבן עזרא אומר אורז, רב בן ישחם אומר גרעינים, היו אוכלים זרעונים, לא רצו להתגעל במאכלים with the food of Nebuchadnezzar. Everything was בשר בחלב, from מהבוקר עד הערב, הכל בשר בחלב. בגלל זה הוא היה רשע. זה also called טמטום הלב? Huh? Or he has to be something not kosher? טמטום הלב is also called... No, this is now בשר בחלב, without going into טמטום הלב. טמטום הלב זה במאכלות אסורות. זה גם מאכלות אסורות, כן? אבל זה יוצר, להגיד לך שזה חמור, זה יוצר ממש שדים בסביבה אותם. Now, אז האריזל, בזוהר כתוב, בסעודה חדה, בשעדה חדה, כן? אז כתוב, דאריזל היה מחמיר כהזוהר, וכשהיה, אומר הרב חיים ויטל, כן, when he used to eat בשר, לא היה אוכל עד סעודה אחרת. מה זה סעודה אחרת? בלילה. אז באו הפוסקים ואומרים, אז לפי זה, אם בן אדם, if a person אכל בשר בשעה 5, 5 o'clock, and 7 o'clock שקיעה, the sun sets, מותר לאכול גבינה? וזה כבר יום אחר? You're going into another day. כן? זה כבר יום אחר. או, גם if we say 6 hours, brings the פתחי תשובה, עם שם בארטב של הרב מערית, not this בארטב, not them בארטב. האם זה שעות זמניות או שעות שוות? מה זה שעות זמניות? In the summertime, the day, let's say, is 13 hours, 14 hours. איך מחשבים שעה זמנית? לוקחים את אורך היום, you take the length of the day, you divide it by 12. So for example, אם היום ארוך 14 שעות, ואני מחלק את זה ב-12, יוצא לי שכל שעה זמנית זה שעה ו-20. יוצא חומרה. When we say 6 hours, if the hours is מניות, it's 6 times, שעה ו-20, שעה ו-20, שעה ו-20, זה יוצא איזה 8 שעות לחכות, בקיץ. בחורף זה הפוך. בחורף, in some countries, like you're going to Canada, the day, בקושי 10 שעות. So the hour, שעה זמנית זה 50 דקות. אז זה פחות מ-6 שעות. אז המערית כותב, 6 שעות זה שעות זמניות. תחשב שעה זמנית, תכפיל את זה ב-6. כן? יוצא שבחורף תוכל לאכול בשר בחלב, החלב אחרי בשר, גבינה, פחות מ-6 שעות. ובקיץ צריך חכות יותר מ-6 שעות. הברת, הפתחת שומע, לא הלכה. לא הלכה. גם רב והג'מר לא. הלכה זה שעות שוות. שוות. 6 שעות זה 6 שעות. 6 hours is 6 hours. And we're not counting שעות זמניות. טוב. Now we'll see that what's the kama zman hakot ma hakot az maran kotev 6 shaot but the rama u mavi shalakha ita ke ba'ale atosafot ken klum lo tzach hakot klum ata ochel basav mekanach tape madiach piv madiach rochet yadav ose berkat amazon ve'chol gvina ken ויש מחמירים שעה. זה כזה, אז זה כזה, כאילו כולה. כזה, כן? מאיפה באה הכולה הזאת? אומר הגאון מבילנה, הכולה באה מהזוהר. הם לא המציאו איזה שעה. The Ashkenazim that wait one hour, they didn't make it up. הם לא המציאו שעה. לא, כתוב את זה בזוהר. בשעתה חדה, בסעודתה חדתה. זאת אומרת שהמקור שלהם, אומר הגרא, כן? בסעיף קטן י' ב', הוא כתב, מקור המנהג הזה בזוהר. יש כאלה שבאמת עשו כאלה compromise. Some did compromise. Who is this? Holland and Germany. In Holland and Germany, they did 3 hours. מאיפה בא 3 hours? מאיפה בא 3 שעות? לא כתוב בזוהר, כתוב שעה אחת. מרן כותב שעות. רמב״ם כותב כשש שעות. מאיפה בא 3 שעות? אז זה ככה הם עשו. תוספות אומרים, כלום? השולחן ערוך אומר 6 שעות? We'll do halfway. אז בהולנד יש מנהג. In Holland they have a custom. In a wedding, בחתונה, ישבו לאכול בשר, סטייק והכל, שרוקדים ושרים וזה, סוף הסעודה, מאכלי חלב, דיזרט, מאכלי חלב. גלידה חלבית, עוגות גבינה, מה שאתה רוצה. After ברכת המזון. How long people are eating בשר? Maybe some guys just sitting there eating a steak for 2 hours. Okay, we'll see that 2 minutes. ככה. אבל אומר רב ודיה, אפילו אם אתה הולך להולנד, אתה לא יכול לנהוג כולי המקום הזה.
נותנים עליו חומרות מהמקום שיצא משם. Unless your parents or your grandparents were born in Holland or בגרמניה עם המנהג הזה, אסור לך לאכול שם את החלב. אסור לאכול את החלב, כן? טוב. So let's see now, few הלכות למעשה. So, according to the Arizal, לפי Arizal, שכתוב בסעודה חדה, בשעתה חדה. מה עושה הבדל סעודות? מה עושה הבדל סעודות? ברכת המזון. אתה גמרת לאכול, זה ברכת המזון. כשאתה אוכל עוד פעם, it's another סעודה, זאת אומרת, צריך מויד. אבל השח כותב, אסור לעשות ברכת המזון על דעת לאכול מיד. זה אתה מרמי. הכנה לסעודה. זה אתה כאילו אתה בתור סעודה, כן? אז זה לא, אי אפשר לעשות דבר כזה. אכלת, בירכת. מה עושים בהולנד? ברכת המזון? כן, חיה. למה? בשביל שיהיה בסעודה אחרת. כן, that's for sure, that's for sure. לכן השח כותב, כן, שחייב לעשות ברכת המזון. ולא משנה, it doesn't make a difference, right? It doesn't make a difference. אם גמרת לאכול לפני 6 שעות ולא עשית ברכת המזון, אלא זו, 3 שעות ולא עשית, צריך לאכול ברכת המזון. חקרנו, מה הדין, האם יש מציאות כזאת, אחד לא עשה ברכת המזון 6 שעות? סמבני לא עשה ברכת המזון, איך יכול להיות? הרי עיכול זה שעה ו-72 שעות. אז אתה יכול להגיד סבא, אבל 6 שעות זה הרבה זמן. כן? So יש מציאות, הפוסקים כותבים מציאות, ממשיך לאכול כל מיני דברים. פירות, ירקות, עוגות. הוא יכול לשבת בשולחן 5 שעות, הוא בתוך הסעודה עדיין. It doesn't have to be ברכת המזון. שבת, אתה גמרת לאכול את החמין. ואתה יושב, ואתה שר, ואתה אוכל, ואתה דיזרט, ואתה דברי תורה. אתה יכול לשרות 3 שעות אחרי האוכל, זה עדיין נחשב בתוך הסעודה. עדיין אתה בתוך הסעודה. אז בוא נגיד אם אחד, אם מציאות כזאת, אחד גמר לאכול, finished eating, לא עשה ברכת המזון, יושב, אוכל, שר וזה, 6 hour passed. עכשיו רוצה לאכול גבינה. האם לפי השח חייב לעשות ברכת המזון? או לא? אז אפשר להגיד ככה. כן, כי זה, אתה צריך לגמור את הסעודה, כן? אבל מצד שני, זה כבר סעודה, זה 6 שעות, נגמר העיכול, זהו, נגמר העיכול, כן? אז לא צריך, יש בזה שאלה, לא מצאנו מקור דברים, אבל נראה כפשוטו. What's this? It's a new suda after you can't bench anymore. It's a new suda after you can't do Birkat Amazon. Right, but he wants to eat now milk after 6 hours. It's new, but he didn't do Birkat Amazon. You're still in the suda. You want to eat a cheesecake. You want a cheesecake. You didn't continue to eat? No, you continue to eat. Okay. And you want to eat after 6 hours? אחרי 6 שעות הוא גד גבינה. בתוך אתה סעודה. Is it partial that you have to bench because it's then not a suda? Yeah. But no, but even going to the shop, right? It shouldn't be a problem. Everyone should hold you at the bench because the Gemara says Suda Acheres. Mitartzim Suda Acheres Shei Shoh. Okay, Suda Acheres Zachem Birkat Amazon. Matai Nigmar Suda Acheres Zachem Birkat Amazon. Okay, but the Gemara, there's two ways to learn it. Benching or 6 hours. Right. Is it 6 hours or it's the benching? Shona Gemara says Suda Acheres. Yeah. So the Pashut Suda Acheres, Tzuchim Suda Acheres. You can wait Shei Shoh. Yeah, exactly. No, Shei Shoh is only... Shei Shoh is a... Okay. But the Gemara says... Right. So let's see. Suda Acheres is from the morning to the night. Doesn't say right. Benching. Right. אז בוא נראה רגע. בוא נראה. כן, הרב סימסר. Yeah. בוא נראה. למה חכים 6 שעות? ובא שתי טעמים. Okay. שתי טעמים. טעם אחד, הרשי, כותב שהבשר מושך שומן 6 שעות. We're going to see, עוד מעט נראה. והרמב״ם writes that בשר בין השיניים. The meat stays it. Okay. So let's see, according to Rav. מה זה מושך טעם בפה 6 שעות? What does it mean? So some learn, שזה בפה, השומן נמשך בפה, it keeps taste in your mouth, right? 6 hours. Some say it's over here, in this level, in the throat. The throat and the palate. Okay, you're gonna see enough kimina in 2 minutes. Okay? The Rambam kotev, basar ben ha-shinayim, שנאמר, הבשר עודנו בין שיניהם. אוקיי? Let's see. There is enough kamina between the two atamim. כן? Two atamim. One of kamina, לועס בשר לתינוק. There's a baby. He's a year old. But I would say, you want to give him a piece of meat. But you cannot give him, אי אפשר לתקלו סטייק. הוא לא יכול. אז אתה לועס את זה. לא בולע, אתה לועס. כן? You chew it, and you want to give it to the baby.
So let's see what's going on. You did lo balata itze. As en shuman, you take set mashu, but lo en shuman shenishar sheshaot. Ulai yesh mashu. Tishtof tapeh, v'zeh akol. Just rinse your mouth. But en shuman shenishar for 6 hours. Lo tzeh hakot sheshaot lefi Rashi. But according to the Rambam, when you chew the meat, nichnas lecha ben hashinayim. In the now you're gonna have, you didn't eat it, you didn't swallow it, you're gonna have to wait 6 hours. Okay? Zeh echad. Davar sheni. You take a piece of meat, lukach tachatcha basar, bala'ata ota. Lo la'asta, shum davar, bala'ata. You swallowed a piece of meat. According to the Rashi, you have to wait 6 hours because yimshoch ta'am, the ta'am is gonna stay. Ata'am ya'alev, zeh, yecha po, baba, zeh, 6 hours. According to Rambam, he didn't chew it, so en basar ben hashinayim. If en basar ben hashinayim, lo tzeh hakot sheshaot. So a meat protein shake would be... Yeah, meat. Kipshuto, kipshuto, kol ze isure de rabbanan, ze lo isure de oraita po. Me'a Torah, ma asur basar b'chalav? Bishul. When they cook together, nakhon? Az im bala'at basar. Even according to Rashi, מן התורה מותר לאכול גבינה מיד. Just why are you waiting 6 hours? הרחקה דה רבנן. כל זה החלטה. שאלה. Since it's a מחלוקת רמב"ם ורשי, האם זה בשר בין השיניים? Is it the meat between the teeth? Or what you swallow? Why don't we apply the rule we always have? ספק דה רבנן לכולה. למה פה לא אומרים ספק דה רבנן לכולה? זה רק דה רבנן. כל הדבר הזה זה רק דה רבנן. אז אם אכל בלעת חתיכת בשר. כן? If you ate chatichat, or, if you la'asta, you chewed meat, okay? Now you have basar ben hashinayim. Say, no, safek de rabbana kula, lifi rashi ze mutar. Tochal tichat stafet, tichat gvina. No, tzach hakot sheshot, lama? Tagid, safek de rabbana kula, alacha kmo rashi. Vim balata basar, or milkshake basari, balata lo la'asta, תגיד, ספק דה רבנן לכולה, הלכה כמו הרמב״ם, אין בשר בין השיניים. למה לא אומרים את זה פה? אומר הרב ודיה, זה מקום שאי אפשר להגיד את זה. למה? זה לא מחלוק את הפוסקים. הוא הקל והוא הקל ואני הולך כולם. מחלוק את בטעמים. גם, או יותר מזה. כל טעם בפני עצמו, each reasoning by itself, has a kula and a חומרה. בכל טעם יש kula וחומרה. זאת אומרת, לפי רשי, כן? אם לעשת בשר, צריך לחכות 6 שעות? צריך. לפי רשי. לא, אתה כמו עטרת זהב, שם צריך. השחד אחריות אומר, תמני עליו, כן? לפי רשי, מי שלעש בשר צריך לחכות 6 שעות? לא. לא. אז יש לו כולה. אבל לפי רשי, אם בלעת חתיכת בשר צריך לחכות 6 שעות? כן, זה חומרה. לפי הרמב״ם, אם לעשת בשר, צריך לחכות 6 שעות? כן, כי בשר בין השיניים. If you chew the meat, בשר שיניים. But according to the Rambam, you swallow the piece of meat. Do you have to wait 6 hours? No. So לכל טעם יש כולה וחומרה. מאחר שלכל טעם יש כולה וחומרה, אי אפשר להגיד ספק דרבנן להקל. ספק דרבנן להקל, אם כל השיטה כולה היא כולה. אבל אם באותה שיטה יש כולה וחומרה, איך אני אגיד להקל? גם לא יש חומרה. או איך אני אגיד להקל? גם לא יש חומרה. אז לכן מרן יחמיר כשתי השיטות. מרן, he took both שיטות, and he says, צריך הכל 6 שעות. ואפילו שעה כשור הזה, תראו, אפילו שעה כ6 שעות. עכשיו, יש לו בשר בין השיניים. צריך להסירו. למה צריך להסירו? Why do you have to wait 6 hours if יש בשר בין השיניים? Because the Rambam says, הבשר עוד אינו בשיניהם. After 6 hours, מה אומר הרמב״ם על הבשר הזה? זה בחג לא בשרי כבר. Has no taste anymore. אז למה צריך להסיר את הבשר בין השיניים? בגלל רשי, שיטת רשי. כי שיטת רשי אפילו יעבור 6 שעות, עדיין מושך טעם. According to the Rambam, בשר בין השיניים אפילו לא ימשוך טעם, it has a din, יש לו דין בשר, 6 שעות. הבשר עודנו בין שיניהם. But according to Rashi, which is Moshech Tam, if after 6 hours you still have basar, chayav lohorid et zeh. As Maran katav, ve'im afilu ishaa sheshaot, im yesh basar b'shnayim, tzarich le'asiro. Maran lo katav, tov le'asiro.
חייב, צריך להסירו. לחשוש לשיטת רשי, to be חושש לשיטת רשי. אומר השח, אז what? Now I'm going to have to wait 6 hours, אתה צריך לחכות 6 שעות? לא, לא צריך לחכות 6 שעות. אבל אתה צריך להסירו. אתה לא יכול לאכול את זה, אתה לא יכול לאכול גבינה עכשיו, you cannot eat cheese, if you feel that you have a piece of meat stuck in between your teeth, even 6 hours passed. Even if 6 hours passed, you must take off this piece of meat. But you don't have to wait 6 hours, לא צריך לחכות 6 שעות. But you must take it off. אז רואים שמרן פסק כשתי הדעות לחומרה. כי בכל דעה יש כולה וחומרה. ואתה לא יכול להגיד אני סובר כך, אני סובר כך. צריך לסבור כשתי הדעות. כן? Now, this is לגבי the first הלכה. So, הלכה למעשה, how much you have to wait, כמה צריך חכות בין בשר, מי שאכל בשר ורוצה לאכול גבינה, רוצה לשתות חלב, 6 hours. שולחן ערוך, 6 hours. ואפילו לשיטת הרמה, even to according to the רמה, שאמר שעה אחת, כן, כאילו שעה אחת לפי הזוהר, כותבים השח והטז, כל מי שיש בו ריח תורה, 6 שעות. If you have ריח תורה, 6 שעות. Now, there is cases, you cannot wait 6 hours. יש מקרים, לא יכול לחכות 6 שעות. Why? תינוק. תינוק בן שנה, בן שנתיים. He sits by the table, Friday night, he eats with you, and he eats meat, כן? עכשיו הוא צריך ללכת לישון, he has to go to sleep, and he needs this bottle of milk. אין 6 שעות, אתה נותן לו מיד, אתה נותן לו, לקח אותו מהשולחן, you put him in bed, you keep him, כן? שטוף לו את הפה, ולפי הרמה, זה מותר, נכון? תן לו. הוא לא חייב במצוות, הוא בן שנתיים, הוא לא חייב במצוות, כן? אז תן לו, בקבוק חלב, כן? Give me enough, give me enough. People that have... לפי הרמב״ם, ולפי רשי גם, הוא בלה, הוא מושך טעם. Just rinse his mouth, if you see meat on his thing, rinse his mouth. זה חינוך, זה חינוך. No, but still, he rinse his mouth. Exactly. You don't want on the nipple, you don't want on, אתה לא רוצה שעל הניפול, you don't want on the nipple, he's going to put his mouth full of בשר, לשים את זה. זה לא נראה טוב, זה לא נראה טוב. מרית העין כזה, תוציא, כן? You don't have to, it's not a heel, but it's not good if you see meat. If you see his cola sauce, he still has sauce of meat. It doesn't look good, you give him a bath. You clean his mouth and give him the bath, okay? There is people that have heartburns, okay? So the two things, either you eat cucumber, melafifon, or kach chalav, kos chalav, okay? Hayom yesh tams, aval echad ein lo tams. Yesh lo melafifon, huh? If you eat vinegar. Vinegar? Directly. Lishtot vinegar? So vinegar. Chomus l'shinayim. Ze kasher l'rega achat, ze solves everything. Okay, we'll tell the audience, whoever has heartburns, try vinegar. But l'maase, melafifon lo ozer, and vinegar, ma osim? Chalav. Chalav. Chake sha'a. אז למשל, אישה יולדת. אבל זה לא חולה שיש בסכנה. כן, אבל חולה, הוא לא מרגיש טוב. הוא לא מרגיש טוב. אז אומרים הפוסקים, במקום צורך, אפשר להקל בשעה, תן לו כוס חלב אחרי שעה. אם אחרי שעה נעלמנו הצרבת, he doesn't have heartburns, אוקיי, בסדר, תבוא על הברכה. אבל אם אומר לך, הוא סובל. יש בני אדם סובלים. מה, תגיד לו, תסבול? 6 שעות ככה? לא, למה? יש שיטה מקלה, הוא חולה, שאין בו סכנה, אבל זה חולה, תן לו, give him a cup of milk. תנסה קודם כל, תגיד לו, קח מלפפון, take a cucumber, take a vinegar, I don't know. Tums, if you have. But אם אין, ורק כוס חלב עוזר לו, רק זה עוזר לו, אז אין לו. אבל לא שוקולד. כן, לא שוק, בדיוק. אומר הרב עובדיה, אין ממתקים. You cannot give chocolate, לא אפשר שוקולד. אם זה עוזר לו. אה? אם זה עוזר לו. מה? זה לא עוזר. עליו עוזר. שוקולד לא עוזר. שוקולד לא עוזר. שוקולד בטעם מלפפונים. But chocolate is an acid. Chocolate is an acid. כן. It's acid. לא טוב שוקולד. We're going to have dentures. He has a beside. טוב. But it's not way. It's not acid. If chocolate. No, but it's this is a pleasure thing. It's no, not mean what you need. You don't give something. But it's an addition. Chocolate milk. I'm adding another cup of milk for. No, not chocolate milk. We're talking about chocolate. He wants to eat a piece, a bar of chocolate. Okay, let's go fast. We don't have much time. Let's go and see
What about another question? Okay, another question. Basar gvina achar of. Gvina achar of. So the achal gvina. Slicha. Slicha. If Marani says, if you eat off, right? If you eat off, and you want to eat gvina, okay? You also would have to wait 6 hours. Achal basar, afilu chaya ve'of. So the minhag, lechakot 6 hours, afilu ochlim off. Do tosfot, tosfot omrim, she bagmar ama katuv. Amar Rav Chisda, off ve'gvina ne'echalim ba'afikor. Amar igra, amar igra, off ve'gvina ne'echalim ba'afikoren. מה זה בהפיקורן? בהפקר. So, רוב הראשונים לומדים, מה זה הפקר? לא צריך, לא צריך הדחת הפה וכינוח. זה הפקר. ואחד אחרי השני. אתה יכול לאכול, you can eat cheese, you can eat off, you can eat chicken, and you don't have to rinse your mouth. בהפקר, כן? תוספות לומדים שם בקוף העמוד ב' לא. למה כתוב, למה איגרא כותב, למה איגרא אומר, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן. היה צריך לומר, גבינה ועוף נאכלים באפיקורן. So Tosfot wants to מדייק from איגרא, או אגרא, they want to מדייק from his words, that you allowed to eat עוף, ואחר כך גבינה. והוא סובר שעוף וגבינה לאו דאורייתא. Tosfot עצמם סוברים שמה, שגבינה ועוף דאורייתא. אומרים, הוא סובר. גבינה ועוף. דילמה, הוא קודם ככה, דילמה סבר, אולי הוא סובר, שעוף וגבינה עליו דאורייתא, ולכן הוא יקל לאכול גבינה אחר עוף. לכן הם סוברים שלא, אז יש פוסקים שככה סוברים, יש פוסקים שככה סוברים, אבל מרן פוסק לא. נאכלים באפיקורן, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן, לגבי נטילת ידיים ולגבי הדחת הפה. לא לגבי אחד אחרי השני. לגבי אחד אחרי השני, מחמירים בגבינה אחר עוף, כמו בבשר, כמו בגבינה אחר בשר. 6 hours. כן? 6 hours. עכשיו, אכל גבינה, אומר מרן, מותר לאכול אחריו בשר מיד. מיד. אז בוא, let's go quickly over few שיטות. מרן כותב מיד, הרמה, right away, הרמה כותב עליו בהגה, כן? ויש מחמירים אפילו בבשר אחר גבינה, כן? וכן נוהגים. So if you eat, אכל גבינה, מותר לאכול את בשר מיד, אומר הרמה, יש מחמירים, לא. כמו שבשר, like בשר, if you want to eat גבינה, you wait 6 hours, ככה אם אכלת גבינה, you have to wait לאכול בשר 6 hours. עכשיו, השח אומר, רגע. הוא מביא בשם ספר מצרף לחוכמה, he says, רגע, אבל מנהג אשכנזים, שאפילו מי שאכל בשר, יכול לאכול גבינה אחרי שעה. נכון? So he says, אז אותו דבר, אם אתה מחמיר, לא לאכול, not to eat, גבינה, לא לאכול בשר אחרי גבינה, תחכה שעה. מספיק שעה. התז אומר לו, אתה לא יודע אם הגבינה קשה או לא קשה. ישנה או לא ישנה, תולעים או לא תולעים, כן? אז אומר השח, אם זה גבינה ישנה ומתולעת, או מתולעת, יחכה 6 hours. אבל אם זה גבינה רגילה, לא צריך, כן? מה שמעניין, מרן, מה כתב? מרן, what did he say? ספרדים, מה לך? מרן כותב, אכל גבינה, מותר לאכול אחריו בשר מיד. זה כפשוטו ספרדי, אכל פיצה, כן? Wash your mouth. תנק את תיחוס ידיים. הרב חידה כותב שיטול ידיו, שיוריד כל השומן, אפילו שלפעמים לא רואים את זה, שיוריד את השומן, ישטוף את הפה, eat something, תאכל איזה חתיכת לחם או משהו, איזה זה, and you can eat בשר מיד, כן? We come to the בן איש חי, שנה שנייה, שלח לך, over there הוא עושה כאילו compromise כזה. הוא כותב, תלוי בגבינה. If the cheese, if you process the process, if the process of the cheese takes 6 months להכין אותה, כמו פרמז'ון. פרמז'ון זה גבינה שלוקח 6 חודשים ויותר. תחכה 6 hours, you wait 6 hours. אם זה גבינה שלוקח 3 חודשים, 3 months, you wait 3. אז הוא אומר בקיצור בן איש חי, לוקחים שעה, you take an hour,
ולכל חודש של ההכנה. How do you know? So, you should find out. You have to learn about all the cheese. Exactly, you have to learn about all the cheese. I'll tell you something, in America, all the cheese is processed cheese. Processed cheese, כל הגבינות פה מכינים אותם בשעה. In Israel? In Israel, some process, some, צריך לדעת. יש קשקבל, יש כל מיני. כן, כל ה... שאומר גבינה משולעת, זה לא מתקבל. מתולעת, זה מתולעים, מה שתולעים? זה לא הגבינה בלו צ'יז הזה? בלו צ'יז, כן. זה מוכה. היה מוכה. היה מוכה. יש לזה תולעים. יש לזה תולעים. אתה לא רואה, אבל... אתה יודע, תולעים כשרים? כן. לאכול אותם? כן. כשנגיע לשם, תלמד את זה. טוב. ככה עושה, אבל קושיה, מה נפשך? מה נפשך? כמו איזה שיטה הולכה בנשחיים? כמו איזה שיטה? אם הולך לפי אשכנזים, כן? היה מספיק לחוג עוד שעה. It will be suffice to wait 1 hour. If he's going... למה שעה? סעודה חדה. לא לערב את זה בסעודה חדתה. שעה חדתה, סעודה חדתה, שעה. כן? אם אתה הולך, if you're going like the Taz, six, the Ramaz, Cheetah, it says 6 hours, אז שש שעות. איך זה הגיע לחודש? כן? אז באמת, הרב ודיה, he brings down something like this. הוא אומר ש one of the טעמים is מושך טעם, כן? מושך טעם. אז הוא אומר, אז הולכים לפי כל גבינה, לפי כמה שמושך הטעם. כמה שמושך הטעם. אז חלק מהגבינות, תוך חודש מכינים אותם, זה לא מושך טעם הרבה. אז בגלל שזה גבינה אחר, או בשר אחר גבינה, אז הוא אומר, הספיק שעה. אז הוא חילק, עשה כזה, הוא אומר, ככה היה מנהג בגדד. In בגדד, that was the custom. הרב עובדיה שאלו אותו, מה, אחד אכל פיצה, מה הדין? הוא אומר, מעיקר הדין, מישהו שואל אותך, ואתה רואה שהוא רוצה לאכול בשר, תגידו לו לאכול בשר. אם הוא רוצה להחמיר, בהלכות יוסף, הרב יצחק יוסף מביא, יש מחמירים חצי שעה, יש מחמירים שעה. מישהו רוצה להחמיר. If somebody wants to make a חומרה, חצי שעה עד שעה, כן? שעה זה כבר אתה לפי הזוהר כבר גם, כן? אתה גם לפי הזוהר, כן? לפי שעה. נפקא מינה, שבועות. בחג השבועות, יש מצווה לאכול מאכלי גבינה, נכון? מאכלי חלב. מעניין, אם אתה מסתכל ברמה שמה, במנהג, in the minhag to eat cheese on Shavuot, he brings like this. You have to make a suda. You have to bring שתי לחם בסודה, שתי לחם. זכר לשתי הלחם שהיו מקריבים בבית המקדש בחג השבועות, מן החדש, מן התבואה החדשה. One bread, one חלה you eat with cheese, you rinse your mouth, you take off everything, and the second challah you eat with meat, and do ברכת המזון at the end. זה המנהג האוריגינל. אחר כך זה נהיה, after it became, אוכלים קצת מאכלי חלב. בלינצ'ס, כל מיני צ'יסקייק וכל הדברים כאלה. יש כאלה עושים אפילו סעודה שלמה. חלבי. חלבי, כן? אבל כתוב אין שמחה אלא בשר ויין. אז הרב עובדיה אומר, גם אלה שרוצים לעשות את המנהג הזה, יעשו אותו בלילה ולא ביום. If you want to make a סעודה חלבית, תעשה את זה בלילה. כי אין מצווה, אין שמחה אלא בשר ויין, זה סעודת היום. נאמר על סעודת היום, לא סעודת הלילה. אז אתה רוצה לאכול סעודה חלבית, תאכל את זה בלילה. הוא עושה את זה בשמחה ובשר, יסתם עם הקורבנות. כן, זה הקורבנות. אז מתי אוכל קורבנות? יום טוב, ביום. כן, אין לשמחה, אלא בשר ויין. זה הולך, לא, זה הולך לסעודת יום טוב. אין שמחה של סעודת יום טוב, אלא בשר ויין. על כל פנים, נפקא מינה הלכה למעשה, בחג שבועות, איך לאכול את הבשר, את הגבינה, ואחר כך את הבשר? אז יש כאלה עושים סעודה חלבית, מקנחים את הפה, מורידים את השיעורים לשולחן. הזמן להוריד מהשולחן, להוציא הכל, לקנח וזה, זה ייקח איזה רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה. כן? ואם נגיד השולחן מוכן, you eating in one side, או בצד אחד, והשולחן מוכן, לפי מרן יהיה מותר מיד. מעניין שהרב למלך מליזנסק, הוא כתב שבחג השבועות, התירה לנו התורה לאכול מאכלי חלב, תשמעו את זה, אחרי בשר מיד. למה המנהג אמרת? כן, המנהג, מנהג. התורה התירה בשבועות לאכול גבינה אחרי בשר. התורה אומרת לחכות 6 שעות, אבל הוא אומר בשבועות שהגיעו להר סיני, הגיעו להר סיני, אומר המלך מליזנסק, לא צריך לחכות 6 שעות. אז היה אדמו"ר, כן, מסוך עוד שעות, לא צריך לחכות, לא צריך לחכות, זה פינוח פה, דחה, תוכל, כן. מאיפה הוא מביא את זה? ככה הוא כותב.
ככה הוא כדאי. אולי כי כתוב דבש וחלב תחת לשונך. אבל לא כתוב בשר ושר. לשונך זה בשר. חלב תחת, אחרי, מיד אחרי. לא ראיתי את זה בפנים, הרב ודיה מביא את זה. אז הרב ודיה מביא שהאדמור מסוכתשוב, רצה לאכל פעם, הוא עשה סעודה בשרית, שבועות היה שבועות, אכל סעודה, ידי סעודה, רגע, צריך לאכול חלב גם כן. אז הוא רצה לאכול סעודת חלב, אבל לא עבר ששעות, לא עבר ששעות. אז הוא שאל את האדמור מביאלה, he went to ask מאדמור מביאלה, מה לעשות? הוא אמר לו, לפי הרב נועם אלימלך, הרב אלימלך מותר, אבל תלך לישון, וזה נחשב הפסק. So go to sleep, וכאילו ישנת, זה כיום יום אחר, כאילו. אז הוא קם, הוא הלך לישון, קם, לא עבר, עבר שלוש שעות, ארבע שעות, וככה מביא הפסקי תשובה, שיש מקילים בשינה. כי בשינה מתקל יותר. לא, לא בגלל, לא יודע אם זה מתקל או יותר, או שבגלל שכאילו זה יום אחר. יש כאילו חומרים בתור מיני. ההיגיון זה יהיה סעודה אחרת, לפי הזוהר סעודה אחרת, לא צריך, אסור לבית זה. The Admor Mibiala, he told the Admor Misochotchov, he told him, go to sleep, and that's good, be good enough. And that's what he did. אז להגיד שיש כאלה מנהגים. טוב, על כל פנים, רק לסיום הסימן, החלק הגדול, אולי לא יודע אם נגמור, בוא נתחיל אותו לפחות, מה הדין בתבשיל של בשר ותבשיל של... מה זה תבשיל? תבשיל של בשר, אחד עושה מרן עוף, making chicken soup. And after you take off the chicken. מה נשאר? נשאר רק מים. Only water. זה נקרא תבשיל של בשר. אין בו בשר. אין בשר. נשאר רק הטעם של הבשר בתוך המים. אומר מרן בסיף ג' אכל תבשיל של בשר, מותר לאכול אחריו תבשיל של גבינה. והנטילה אינה אלא רשות. מרן אומר זה מותר. אתה לאכול גבינה אחר כך. כן? בא השח אומר לא, לא, לא. תבשיל, מעידה. אה? הוא אומר תבשיל. למה אתה לוקח ועוף תבשיל? זה בלי הבשר, ובגלל אתה לוקח את זה עם הגבינה. תודה רבה. זה בלי גבינה. אוקיי, אז מה עשית? אתה אוכל תבשיל של מרק. מרק של עוף, ואני מרק של גבינה. אין מרק בגבינה. אז נעשה. נעשה. לא, אין דבר כזה. אוקיי, אבל תבשיל. לא, הוא אומר פה תבשיל ותבשיל. כן. צריך לדייק מדבריו. כן, נכון. אבל זה אי נוח. זה סוף כל סוף זה גבינה, לא? טעם כי עיקר. אז תגיד לו, תאכל בשר, לא? טעם כי עיקר, זה אותו דבר. רק שלא יאכל בשר וגבינה ביחד, זה הרעיון. לא אכל בשר, הוא לא אכל בשר, אוכל רק תבשיל ותבשיל. כן. השח אומר שהמנהג לא ככה. המנהג להחמיר. אז איפה הכולה? איפה הכולה? הכולה, אם הוא אוכל, כן? He's trying to eat. The pot was not washed good. They didn't wash off the pot good. So נשאר על הדופן, on the pot, בסיר נשאר קצת לכלוך של בשר. ועכשיו הוא בישל אורז. He cooked rice now. And he wants to eat, after this rice, he wants to take a cup of milk. Says the shach, זה מותר. אבל זה לא תפשיל. אבל יש בו לכלוך. There was a little bit of meat left inside. זה מותר. This will be allowed. כן? This will be allowed. אז בבאר היטב, הפתחי תשובה בבאר היטב אומרים, רגע. האם יש טעם? This rice, does it have a taste of meat? If it has a taste of meat, you cannot eat milk after that. It has to be אין שישים, אוקיי. אבל שלא יהיה טעם. Shouldn't be any טעם. כן? הרב עובדיה, לסיכום הדברים, in ילקוט יוסף, he says. But why not? Even if there's a time, why not? Because if there's time... Yes, but if there's time, is there's time, that's basar, that's basar. So that's why in ילקוט יוסף, he brings down שיעורי ברכה מהרב חידה, הוא כותב, if you ate such a type of rice, וטעמת קצת בשר, הסיר היה מלוכלך קצת, המנהג לחכות שעה. You have to wait one hour. Okay? So if it was, now, if the pot was completely clean, נקי, זה כבר נת ברנת. You take a clean pot, you make rice inside, okay? After eating the rice, you can eat מיט. ויותר מזה, הרב עובדיה מתיר אפילו להתחיל לשים בזה גבינה אחר כך ולאכול את זה. הוא אומר שלדעת מרן, נת ברנת מותר להתחילה. עשית יטריות בסיר בשרי שבישלו בו לפני שעה בשר. נקי עכשיו, נקי לגמרי. You make spaghetti, you can take those things and add cheese. Not in the pot is בשרי.
You take it out, and you get. לפי הרב ודיה, you can eat לחתחילה עם גבינה. קינת ברנת אומר שמרן מתיר לחתחילה. הרמה החמיר. לכן, בבאר היטב, הוא מקשה על השח. הוא אומר, if the pot was clean, then you can eat לחתחילה. No, he's asking, but not ברנת לפי האשכנזים, אז אסור לחתחילה. אז איך השח יתיר את זה? אז כבר מתרצים, אומרים, לא, השח אמר שזה מעיקר הדין. He didn't say you can do it. It's mutar, but not they can do it, כן? But לפי מרן זה בטוח מותר. לפי מרן זה בטוח מותר. אז זה התבשיל של בשר, הלכה למעשה, לא עושים. אם אכלת מרק אוף, and there's no chicken inside, just the taste, כן? או any, כל טעם של בשר. חמים, בלי הבשר. כן, בלי הבשר. מה שמעניין בצ'ולנט, הרבד יש לו... שומן. מה שמעניין בצ'ולנט, מי שעשה אורז, somebody did rice, in a שקית. האגרות משה כותב, הטעם של הבשר נכנס דרך שקית. לא, למה נכנס? אתה חייב לעשות בחורים. כן. אבל בלי חורים, בלי חורים. לא התבשל, לא התבשל. מה לא? לא התבשל. מה? אני בבית בלי חורים הם התבשלו. כן, כן. יוחאי, אני אומר אותך לבשל. לא, אני אמרנו אותך בשל. זה מרוקאים, אתה לא מרוקאים. אומר רבדיה, לא עובר הטעם. והבן אדם זה פרווה, ויכול לכל... שייקים בביצה הוא כן אומר בסגלצה. כן, ביצה וואי. מנוקבת. כי ביצה היא מנוקבת. ביצה היא מנוקבת. It's porous. לא, אומר שביצה. Regular cooking bag. As long as you don't make holes in it, you don't make holes in it, it's the, he says, the basar... A plastic bag. Like no, the special cooking bag. The Marak. No, not the ones. You're talking about the net. Like, no. Sakit bishul. Sakit bishul. Omer Rav Vadia, ben adam shachal ta orez ya bifnim, velo naga basar, הוא יכול לאכול חלב. אני עושה את זה, אני אגב, זה אותו דבר כמו ג'חלון, אני עושה ג'חלון, זה נגיד בשקית קוק. זה יכול להיות בעיה. ברוך ה' לעולם. כשאתה קושר את השקית, אם הקשר הוא בתוך הזה, זה בעיה.